אנחנו השבוע פרשת קורח, אנחנו נדבר על פי תורה א' חלק ראשון, הלכות פיקדון הלכה ד'. מספרים על איזה דרשן אחד, שאל לו דרשות רק על הפרשה הזאת, כי גם רש"י מתחיל, פרשה זו יפה נדרשת במדרש תנחומא, נכון? מתחיל יפה נדרשת. בקיצור יש הרבה דרשות על הפרשה. אז היה, לא הפעלנו את זה? הנה עכשיו נפיל. אז היה דרשן אחד שהיה לו רק דרשות על פרשת קורח. נו מה יעשה? לא, כל השנה זה לא פרשת קורח. אז הוא היה סוחב איתו מזלג. וכל פעם לפני הדרשה הוא היה מפיל את המזלג. אז הוא אומר, טוב, אז זה שהמזלג נפל, זה מזכיר לי את קורח שנבלע באדמה, אז כבר נדבר על קורח. אז אני גם רציתי להביא איתי מזלג היום, שכחתי שזה פרשת קורח. אז רציתי גם כן להביא מזלג, אבל נזכרתי פרשת קורח, השארתי את המזלג בבית. בפרשה שלנו יש מדרש בפסיקתא זוטרתי, אומר שם המדרש, למה נסמכה פרשת פרה למחלוקת קורח? כי אנחנו שבת הבאה, בעזרת השם, זה פרשת חוקת, זאת חוקת התורה, פרשה מדברת מעניין פרה אדומה. אז למה באמת, מה הקשר בין פרה אדומה למחלוקת קורח? אז אומר המדרש, אמר קורח, לא די שהוציא אותי מכלל כהונה, אני הייתי מתאים להיות הכהן הגדול. מה שעניין אותו זה כלל כהונה ומתנות. הבן איש חי, בפירוש שלו למסכת סנהדרין, דף זין, כן? אז הוא סנהדרין? כן, עכשיו לא דף זין. מסכת סנהדרין, כי יש גמרא בחולין זין, שמדברת על הביתה של הפרידה. הוא מביא את זה. אז הוא אומר שקורח היה קמצן הכי גדול בעולם שיכול להיות. לכן כולם יצאו ממצרים עמוסים במה? תכשיטים, זהב, על מי הם ייסו את זה? על איזה חמורים? לובים. ככה הגמרא אומרת בבחורות שהכי ליימך כזה, שלא בעניינים, לא מבין ענייני ביזנס, ליימך רציני, פה אני לא רואה, פה כולכם נראים לי ביזנסמן. כזה ליימך רציני כזה, משהו כזה, לא יודע. ליימך כזה יצא עם 90 חמורים. זה הליימך הכי שהיה. וקורח יצא עם 300 פרדות שנושאות את המפתחות שעשויים מאור, לא נגיד עכשיו מברזל שזה כבד, 300 פרדות שסוחבות את המפתחות של הכספות על הבהמות שלו. אז כמה בהמות היה לו? נחשוב, כמה פרידה יכולה לסחוב מפתחות מאור, לא מפתחות מברזל. מאות מפתחות. אז בקיצור, לפי החשבון הזה היה לו 100,000 של כספות. הוא היה אדם הכי עשיר בעולם. רק אחד יכל להשתוות אליו בעשירות. רק המן הרשע. כן, אבל בגלל שלא רצו שהם יתכננו משהו ביחד, איזו הפיכה עולמית, אז עשו הפרדת כוחות. אותו הכניסו עמוק ואותו שמו למעלה. עשו הפרדת כוחות. אחד השקיעו אותו באדמה ואחד תלו אותו על העץ, שלא יהיה איחוד כוחות. אז שואל הבן איש חי, באמת, אז מה העניין של פרדות דווקא? אז הוא מביא את הגמרא בחולין, דף זין, שהגמרא אומר שמה, שלא, אין מי שעברים ממכה של ביתה של פרדה לבנה. בקיצור, הוא שם לעצמו פרדות לבנות, שאף אחד לא יתקרב לאוצרות שלו, שלא איזה בטעות מישהו ייגע לו במשהו. בקיצור, היה תם הגדול. אז זה מה שאומר פה המדרש, הוציא אותי מכלל כהונה ומתנות. מה שבער לו יותר מהכל, גם הכבוד, אבל גם המתנות. אז לא רק זה, אלא שגילחו את ראשי ועשו אותי שחל. אתה יודע שגילחו לו את כל הגוף? אתה לא יודע את זה? אז גילחו לו את הגבות ואת הריסים, ואפילו היה לו קצת צרות באוזניים, כמו אפגנים הזקנים. כן, היה לי דוד רבא, שהוא היה מתארח אצלנו בלילה, הייתי זוחל בשקט ליד המיטה שלו, להציץ לו באוזניים. ראיתי יער שלם, וזה מאוד סקרן אותי בתור ילד. אז אפילו את זה גילחו לקורח.
כן, שכחתי שאני מוקלט, אבל בסדר. כן, ועשו אותי שחל, אתה יודע מה זה בן אדם, מורידים לו את הגבות, מורידים לו את כל השערות, זה לא נעים. ואלה היו משאירים לו פאות, גם את הפאות הורידו לו. כן? מיד נתקנה למשה לערער ריב. כן, התחיל להתקוטט עם משה, ולא ידע חוק פרה אדומה תהיה כפרה גדולה לישראל. מה זה קשור? הוא חולק על משה רבינו, אבל הוא לא ידע את הסוד של פרה. אם הוא ידע את הסוד של פרה, היה מתפייס עם משה. מה קשור עכשיו הפרה אדומה למשה רבינו? אנחנו רואים בתחילת הפרשה כתוב ויקח קורח. מה זה ויקח קורח? אז אומר התרגום אונקלוס והתפליג קורח. מה זה התפליג? מה זה התפליג? הפריד, כן? מה הפריד? מה הפריד? איזה הפרדה הוא עשה? הפוך, נראה שהוא לא עשה הפרדת כוחות. אני מפריד, נכון? שני אנשים רבים, אני משתדל להפריד ביניהם. אז איזה הפרדה הוא עשה? לא נראה שהוא עשה הפרדה. אז צריך להבין באמת על איזה הפרדה מדבר קורח. עוד נקודה אחת, יש מדרש בבמדבר רבה בפרשה י"ח סימן ד', אומר המדרש שהוא בא עם טלית שכולה תכלת, לקח טלית, הטליות שלנו כולם לבן, עם פסים ככה שחורים, הפסים שחורים זה ליופי, אבל הוא בא עם טלית שכולה תכלת, כולה צבועה בתכלת. התחיל לשאול את משה רבנו, תגיד לי, זה צריך ציציות תכלת? אמר לו כן, אמר לו איך יכול להיות? מה, אני לא מבין. פתיל אחד תכלת בציצית, שמים פתיל אחד תכלת, ופותרת כל הציצית. הטלית פה כולה תכלת, לא פותרת? טוב, אחר כך שואלת עוד שאלה, אם בית מלא ספרים, צריך מזוזה? היית פעם בבית של הרב עובדיה יוסף? באמת צריך לשאול, לראות, לבדוק. מי היה בבית של הרב עובדיה? היית. אתה גם היית. היה לו מזוזה בבית. אז הוא לא יחסית של קורח. לא היה קירות. מי שיודע, כל הבית של הרב עובדיה, מעל המשקופים, לא היה פינה שלא היה ספרים. אז לפי השיטה של קורח, זה לא צריך מזוזה. זה מה שהוא טען למשה רבנו. אמר לו, תגיד לי, בית מלא ספרים צריך מזוזה? אמר לו, כן. אמר לו, איך זה יכול להיות? שתי פרשיות במזוזה, וזה פותר את כל הבית. ובית מלא ספרי קודש לא פותר את כל הבית. אני רואה שאתה סתם... צריך להבין מה ישב לו לקורח עם כל הרעיונות האלה המשונים. עוד שאלה שלי עלתה, יש בגמרא במסכת סנהדרין דף ק"י עמוד א', שכתוב חכמת נשים בנתה ביתה. מי זה החכמה הזאתי? אשתו של און בן פלד, היא הצילה את בעלה. מה זה כתוב לבנתה ביתה? היא הצילה אותו מהמחלוקת. חכמת נשים מצילה מן המחלוקת. מה זה בנת הבית? כמה שנים היא חיה עם בעלה? מה זה בנתה ביתה? אשתו של קורח עד היום חיה עם בעלה. דווקא היא בנתה בית הכי טוב, היא נמצאת למטה איתו, שם באותו מקום, באותו מדור. מה זה זוג עד היום זוג מוצלח? קורח ואשתו עד היום לא נפרדים. בחייהם ובמותם לא נפרדו. מה, אשתו של און בן נפטרה ביום של בעלה? קשה לי להאמין. לפי החשבונות, און בן פלד בכלל לא נכנס לארץ, והיא נכנסה, כמו כל בנות המדבר, נכון? הבנות נכנסו לארץ, הבנים נשארו במדבר. מה, און בן פלד נכנס לארץ? לא אמור, אני לא יודע. בפשט לא, נראה לי שהוא היה מעל גיל 20, מתחת לגיל 60. בכל אופן, אז מה זה נקרא בנתה ביתה? והיוולד בידת הארסנה זה אשתו של קורח. מה זה קשור להריסת הבית? היא גרמה חורבן יותר גדול, הבית נפל, הפח נשבר ואנחנו נמלטנו. איזה הבית נפל? היא נפלה עם בעלה לתוך התאומות. טוב, זה רעיון שלה, אבל בעקבות דברי רבי נתן. אנחנו נקדים בתורה א', חלק ראשון. הרבי מתחיל את התורה, על ידי לימוד התורה נתקבלים כל התפילות והבקשות, והחן של ישראל נתעלה. יש בגמרא בעירובין נ"ד עמוד ב' מגדירה את התורה יעלת חן. זה פסוק. מה זה יעלת חן? שמעלה חן על לומדיה. אדם שלומד תורה יש לו חן.
אז הרבי אומר, על ידי לימוד התורה נתקבלים כל התפילות והבקשות, והחן של ישראל נתעלה. בקיצור, יש לך איזו פרוטקציה מיוחדת אצל הריבונו של עולם כשאתה לומד תורה. עכשיו, רב אברהם ברב נחמן היה אומר שפה בתורה הזאת, הרבי למעשה נותן תשובה לכל הצדדים. למי הוא נותן? אומר, על ידי לימוד התורה. אז למי הוא פונה? לחסידים. אל תחשבו שלימוד התורה זה נחלת הליטאים. שבו תלמדו. נתקבלים כל התפילות, הוא פונה עכשיו לליטאים. אומר להם, זה לא רק לימוד תורה. אתה לומד תורה בזה שתוכל להתפלל. אז גם צריך להתפלל. יש ישיבות קדושות וטהורות שהם מתפללים מנחה, אני לא יודע אם גם בשחרית. לא יודע, במנחה אני יודע, אין חזרת השץ. חבל על הזמן כי זה ביטול תורה. אז אומר הרבי לא, צריך, תדע לך, על ידי לימוד התורה נתקבלים כל התפילות, צריך לימוד תורה וצריך גם להתפלל. והחן של ישראל נתעלה, זה תשובה למשכילים, שרוצים למצוא חן, נכון? הוא רוצה לראות כמו הגויים, אולי נמצא חן ביניהם. אם אני ראה כמו צרפתי משוגע, אחת הקושות שהתעוררה לי בשבועות האחרונים, מי יותר משוגעים? הצרפתים או הישראלים? עוד לא החלטתי. אני לא יודע, באמת, מה אתה חושב אליהו? מי יותר משוגע? גם אתה עוד לא החלטת. אתה מה חושב? מי יותר משוגע? לא יודע. לא יודע, הצרפתים הם העם הכי מטורלל בעולם, רק אנחנו יכולים להתחרות איתם. רחמנא ליצלן. אז בא הרבי אומר, דע לך, החן של ישראל נתעלה לא בגלל שאתה רוצה להידמות לגוי. פעם אחת עבר קיסר רוסיה, זה היה קיסר שלא הכיר יהודים. היה לו כמה יהודי חצר כאלה, מלחכי פנחה, כן, שמלקקים לו קצת ונראים בדיוק כמוהו. ראה פתאום איזה יהודי ככה עם זקן, פאות, זה פעם ראשונה הוא רואה דבר כזה, זה עניין אותו. אז הוא שלח שליח שהיהודי הזה מוזמן לארמון. טוב, הוא שמע שקיסר רוסיה מזמין אותו לארמון, הוא לא יכול לבוא ככה עם זקן ופאות. לקח את המכונה, הוריד את הזקן, הוריד את הפאות, התלבש יפה ובא. כשהוא נכנס, הקיסר אומר לו, תגיד לי, כמוך, איך שאתה נראה עכשיו יש לי מלא כאלה, אני לא צריך. אני רציתי לראות איך נראה יהודי אותנטי, לא איך נראה יהודי מזויף. מזויף יש לי מסביב מלא. אז אדם חושב שהוא ידמה לגויים, אז הוא ימצא חן ביניהם. הרבי אומר לא, על ידי לימוד התורה נתעלה החן של ישראל, על ידי לימוד התורה מעלה חן על לומדיה, אתה תמצא חן בעיני כל רואיך. תמצא את זה שאתה רוצה להידמות להם, בסוף שולחים אותך למשרפות. תגיד לי, הערבים בעזה עשו הבדל? נכנסו רק לכפרים חרדים בשמחת תורה, מה אתה אומר? נכנסו רק לחרדים, רצחו רק חרדים? או שנכנסו גם למושבים של השמאלנים, לקיבוצים? הבדילו או לא הבדילו? דרך אגב, במקומות של חרדים היה ניסים ונפלאות. שני מושבים, באופקים ראו ניסים, בנתיבות בכלל. ממש מי שיודע מה? כן, זה בשערים, אבל בנתיבות זה היה מייסה שהם הסתובבו וחזרו אחורה. כמו הם ראו 3 זקנים שעושים להם נו וחזרו אחורה, ואחר כך שירו להם תמונות, זה היה תמונה של הרב של אברג'ל, הבבא סאלי והרב של ישיבת הנגב, איך קוראים? סחר מאיר, כן. הראו להם את התמונות, ראינו את הזקנים האלה, היו לבושים כמו שייחים. צריך לבדוק, מילא הבבא סאלי לבוש כמו שייח, אנחנו יודעים, אבל הרב סחר מאיר והרב אברג'ל התלבשו כמו שייחים לצורך העניין. אולי למעלה כולם לבושים כמו שייחים, ברחו, זה לא יאומן. אז אומר הרבי, דע לך שעל ידי לימוד התורה נתקבלים כל התפילות והבקשות, והחן של ישראל נתעלה. עכשיו, הרבי הולך ומסביר באמת איך זה קורה. איך קיבלנו חן? מה קיבלנו צבע קצת על הפנים? אני לומד תורה, איך החן הזה מגיע אליי? מה הקשר בין החן לבין לימוד התורה? יש גמרא במסכת ברכות, דף A, עמוד א', אומרת, כשאם אדם רואה שיצר הרע מתגבר עליו, מה יעשה? יגביר, נכון? ירגיז יצר הטוב על היצר הרע. לא מצליח לו. הוא אומר ליצר הטוב, תן לו אחד. לא מצליח, הוא למד אגרוף היצר הרע. היצר הטוב לא למד אגרוף.
כן, אנחנו ילדים טובים פה בשכונה, אבל אתה לא גדלת, אבא גדל בשכונה. אבל היו פה ילדים שלמדו, חשבנו שאנחנו יכולים להתקטט. קיבלנו כמה אגרופים והבנו שאסור להתעסק. אבל, אז מה, אומר תגביר יצר הטוב על היצר, אבל לא מצליח להגביר יצר החזק. אז מה מציעים לנו? לפני קריאת שמע, יעסוק בתורה, ואחר כך תקרא קריאת, לא עזר, תקרא קריאת שמע, לא עזר, תזכיר לו יום המיטה. יעני, תזכיר לו יום המיטה זה מכת מוות. אז נשאל שאלה עצומה, אז למה מההתחלה אני לא אתן לו אחד נוקאוט? למה אני צריך להרגיז, ואחר כך ללמוד תורה, ואחר כך אני אקרא קריאת שמע, ואחרי שאני רואה שזה לא עוזר, כמו בצפון, זורקים סוכריות, ואחר כך זורקים אבנים, ואחר כך זורקים צטילים, ובינתיים כבר כל הגליל חרב עוד מעט. כי הם הולכים בשלבים, הם למדו את הגמרא הזאת. תזכיר לו את יום המיטה רק בסוף. אם נראה שלא מתגברים על החיזבאללה, עוד 20 שנה אז נתחיל לעבוד כמו שעובדים בסיני. פעם כבשו את סיני ביום אחד או בחצי יום, עכשיו לוקח להם 8 חודשים. מה יעשו בצפון? שהם יגן על עמו ישראל. זה רק את העיניים לתלות למעלה. על כל פנים, אז מה זה כל הפרוצדורה? מההתחלה תן לו על הראש ותגמור את הסיפור. אתה מתגושש עם מישהו, אתה בודק אחרי כמה אגרופים אם לתת לו אחד רציני, מההתחלה נותנים רציני, גומרים עניין. אז אומר רבי נתן בהלכות בציית הפת, הלכה A סימן כ"ב, אומר שם רבי נתן, העיקר זה התלמוד תורה. אתה לא יכול להזכיר לו קריאת שמע שזה עניין של אמונה, ואתה לא יכול להזכיר את יום המיטה אם אין לך את ההקדמה של התורה. כשאתה מזכיר יום המיטה, הוא ינצח אותך, למה אתה תכנס לכזה דיכאון מיום המיטה, שהוא יתגבר עליך מרוב העצבות שלך. אז הסדר צריך להיות בכזה אופן, שאני מזכיר לו מיד את התלמוד תורה, עם זה אני מתגבר. בשביל להתגבר על היצר, אומר רבי נתן, נכון יש מסלול שחז"ל אומרים, אבל העיקר זה התלמוד התורה. מה הראיה? הגמרא מסכת קידושין דף למד, עמוד ב', אומר, אם פגע בך מנוול זה, מושכו לבית המדרש, היצר הבא לבקר אצלך, הוא מנוול, הוא רק רוצה להכשיל אותך. אז ביצר הבא להכשיל אותך, פגע בך מנוול זה, תמשוך אותו לבית המדרש. תגיד לו, אתה רוצה לריב איתי? בוא לפה לבית המדרש, בוא, לבית המדרש. מה קורה, כן, מה קורה אם אני לא נמצא בית המדרש? הוא תקף אותי במטוס לאומן. אין לי בית מדרש, נוחתים במולדובה, ממולדובה עד אומן זה עוד איזה 6-7 שעות נסיעה, עם העיכובים של האוקראינים, עם מחשמם וזכרם, זה לוקח קצת יותר. נו, איזה בית מדרש יש לי בדרך? ויצר רע שמה יודע לתפוס טוב מאוד, השם ירחם. אז איך אני אמשוך אותו לבית מדרש? אז רבי נתן אומר בהלכות מנחה, הלכה ז' סימן סמ"ה, אומר רבי נתן, יפנה את המחשבה שלו לבית המדרש. נכון, הבית מדרש, אני לא הולך לבית מדרש, אבל בית המדרש יבוא אליי. אני אפנה את המחשבה שלי לבית המדרש. בכל אופן, מה אני רואה בתוך כל הנקודה הזאת? אני רואה שהיסוד זה התורה הקדושה. אני רואה היסוד זה התורה הקדושה. כי באמת בשביל להתמודד עם המנוול הזה, זה רק בית המדרש, זה רק לימוד התורה הקדושה. אומר הרבי, ברגע זה אתה נותן כוח למלכות דקדושה, שתתגבר על מלכות דסתרא אחא. מי זה המלכות דסתרא אחא? שנבין. אומר הרבי, זה עשיו הרשע. למה הוא נקרא מלכות דסתרא אחא? כי כתוב ויבז עשיו את הבכורה. מה היה המלחמה על הבכורה? מה המלחמה? בגלל שהוא מקבל פי 2? זה מה שמעניין את יעקב אבינו. זה מה שהוא מקבל. אני מקבל $100 מיליון, הוא יקבל $200 מיליון. יצחק היה עשיר גדול. זבל פרדותיו של יצחק ולא כספו זהבו של אבימלך. היה עשיר גדול. זה המלחמה, הוא רוצה לקבל פי 2, זה מה שהוא צריך. המלחמה על הבכורה, אומר רבי נתן, זה המלחמה על השכל, זה על הפנימיות. יש פסוק שאומר ככה, לא יכפות כסיל בתבונה, כי אם בהתגלות ליבו. מה פירוש? הרבי אומר, אדם צריך להסתכל בשכל של כל דבר. הקדוש ברוך הוא ברא עולם, אז אני מסתכל על העולם, העולם קרב אותי לקדוש ברוך הוא, זו הייתה המטרה של השם. השם שלח אותי פה נציג לעולם הזה, הוא רוצה שאני אחפש אותו מתוך העולם הזה. איך אני אמצא אותו? בחוף הים?
אז למה הוא ברא חוף הים? בתוך הגלידה נמצא את הקדוש ברוך הוא, שאני יכול כל יום גלידות, נמצא בתוך הגלידה את הקדוש ברוך הוא, אז למה הוא עושה גלידות? אז למה שאין ברא לי כזה עולם עם כאלה פיתויים, כאלה ניסיונות, והוא אומר תמצא אותי פה? כן, האמת שכן. האמצע מה הפירוש? אם אתה מסתכל בשכל של כל דבר, אתה מסתכל, יש לקדוש ברוך הוא מגמה מסוימת. השם ברוך עשה את הדבר הזה, באופן הזה, ככה הוא רצה שזה יהיה, בכל תחום. כל התחומים, מה שאנחנו יודעים שהאדם יכול להיות משוקע בתאוות, כן? אם זה באכילה, אם זה בשתייה, אם זה בשינה, אם זה בממון, אם זה בתאווה ידועה, בכל הדברים האלה, אם אתה מסתכל בשכל של הדבר, אתה מתקרב לשם יתברך. אבל זה בדיוק ההפך מעשיו הרשע. עשיו הרשע הוא לא רוצה את הבכורה. זה בדיוק הפוך מיעקב. יעקב מסתכל בשכל של כל דבר, כי הוא רוצה להתקרב אל הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא עשה ככה, עשה בכזה אופן. השם יתברך רוצה שנתקרב אליו באופן הזה. הוא מבין שכל הבריאה זה שליח לקרב אותי לקדוש ברוך הוא. אבל אצל הרשע לא יחפוץ כסיל בתבונה, הוא לא מחפש את השכל של כל דבר. אז ויבז עשיו את הבכורה, הבכורה זה ראשית, וראשית חוכמה, הוא מבזה את השכל, הוא מבזה את הפנימיות של הדבר, כי כל דבר יש לו פנימיות. תסתכל בפנימיות של הדבר, לא, אני מסתכל בחיצוניות של הדבר, אז אני שקוע בתאוות העולם הזה. אם אני אסתכל בפנימיות, אני אמצא את השם יתברך. אז ברגע שאדם לומד תורה, הרבי מחדש, זה נותן לנו את הכוח להסתכל בפנימיות של הדבר. כי יש מלחמה, הדבר החיצוני יש לו יתרון, כי אני רואה אותו מיד. אני יוצא לרחוב, מה, אני רואה את השם? לא, אני רואה השם ירחם מה שאני רואה ברחוב. אבל אומרים לך, תשמע, אם תלמד תורה, אתה תוכל להתבונן בפנימיות של הדבר. אם לא תלמד תורה, אתה לא יכול להתמודד עם הרחוב. אין דרך להתמודד עם הרחוב. הרבי מחדש לנו בתורה הזאת, שאין דרך להתמודד עם הרחוב, רק על ידי לימוד התורה הקדושה. זה נותן כוח למלכות דקדושה, ומלכות דקדושה זה מרמז האות נון. למה האות נון מרמזת למלכות דקדושה? כי כתוב לפני אינון שמו. לפני השמש אינון שמו. אינון זה הולך על המלכות דקדושה, כן? ואינון זה, אנחנו רואים שהאות נון היא האות הבולטת בו. אז האות נון מרמזת למלכות דקדושה. וכשמתגברת, אומר הרבי, מלכות דקדושה, אפשר לזכות לאור של השכל, שזה הראשית, זה שמש, זה יעקב, זה הבכורה. לכן באמת לפני שמש, אינון שמו. אתה קודם כל תתקן את האינון, תתקן את המלכות דקדושה לפני השמש. אתה רוצה לקבל את השמש, אתה רוצה לקבל שכל, תכין כלי, תכין את המלכות דקדושה. והשכל הזה זה עוד חטא. למה? כי החוכמה תחיה את בעליה. חטא זה מלשון חיות. כשאתה מסתכל בשכל של כל דבר, בחוכמה של כל דבר, אתה בראת את האות חטא. אז בוא נבדוק איזה אותיות כבר סידרנו. סידרנו את האות נון, זה מלכות דקדושה. כשהתגברתי על מלכות דסתרא אחרא, תיקנתי את האות נון. כשאני מכניס שכל בתוך הכלי הזה, אז תיקנתי את האות חטא. האות חטא עם האות נון, זה יוציא אותיות חן. מעלה חן על לומדיה. כשאני לומד תורה, התורה מעלה עליי חן. הרבי ממשיך שם בתורה, אחר כך אני מתקן את האותף, כי הדיבור נחקק, אז דברי חכמים בנחת נשמעים, יצטרף לנו האותף, אבל אנחנו נתרכז באותיות חטא ונון. וברגע שמאיר לבן אדם השכל של כל דבר, כן, אז זה נותן לו כוח להתקרב לקדוש ברוך הוא ולעמוד בניסיונות. איך יוסף יכל לעמוד בניסיון של אשת פוטיפר? איך שייך לעמוד בניסיון הזה? איך שייך לעמוד בניסיון? זה ניסיון יומיומי במשך 13 שנה. תמיד רב לוי יצחק היה אומר, אצלנו כתוב לרגעים תבחננו. הניסיון שלנו זה רגע. יוצאתי החוצה, עובר משהו לא ראוי, משהו לי רק לעצום את העיניים לשנייה אחת, כבר העסק עבר. לרגעים. יוסף הצדיק היה לו ניסיון 13 שנה. שנה אחת בבית פוטיפר, ואחרי זה 12 שנה בבית הסוהר, יום יום הייתה באה לבקר אותו בבית הסוהר. וגם כמו השמאלנים, אם לא הולך בדרכים טובות, גם בדרכים קשות. כן, היא ידעה טוב מאוד איך לתקוע לו ברזלים, ולאיים עליו בכל האיומים, אם הוא לא ישמע בקולה.
איך יכל לעמוד בניסיון? כשאדם מסתכל בשכל של כל דבר, הוא יכול לעמוד בניסיון, זה הסוד של יוסף. לכן יוסף ויעקב כחד החשיבה, כי ליוסף היה את השכל של יעקב, שזה הראשית. זאת אומרת, היסוד פה של התורה, אנחנו מבינים שעסק של לימוד התורה, ואז אני בורא כלי, שזה מלכות דקדושה, שאני יכול לקבל לתוכו את השכל. עכשיו, למה צריך את הכלי? כי אני צריך שכל, תביא לי שכל, מה אני צריך כלי? לא, אבל אם אתה תקבל שכל בלי כלים, אז יהיה שבירת הכלים. אם אין לי צמצומים, אני בסכנה גדולה. אז אומר פה רבי נתן בהלכות פיקדון, הלכה ד', אומר, הנה אפילו מי שמשבר את התאוות, צריך שיהיה לו צמצום בשכלו. הייתי חושב שלא, אם שיברתי כבר את כל התאוות, אני לא מסתכל עליו לעולם הזה, אני רודף רק אחר פנימיות, אז הכל מסודר. אומר לא, אומר רבי נתן, לא, זה לא עובד ככה. גם מי ששיבר את התאוות, צריך לצמצם את השכל שלו, ירוס הגבול באמת שאין לו רשות. הרי יש מציאות כזאת שיש דברים שאין לך רשות להסתכל באות הראשונה של התורה. איזה אות ראשונה, אתה יודע? מאיזה מילה התורה מתחילה? בראשית. מה זה האות הראשונה? בית. חשבת פעם על הצורה של הבית? למעלה סגור, אחורה סגור, למטה סגור, רק קדימה פתוח. אומרים רק קדימה מותר לך להסתכל. מה למעלה, מה למטה, מה מאחורה, אסור לך להסתכל. מה היה לפני בריאת העולם? מה כזה ברוך הוא עשה לפני הבריאה? אם מי יסתדר, כך יש לו עכשיו עסק עם עולם משוגע, אתה יודע, עכשיו צריך להיות פסיכיאטר של 8 מיליארד מטורללים, זה עבודה רצינית. הגמרא מסכת עבודה זרה עושה את הסדר שלו, 3 שעות הוא משחק עם הלוויתן, לא נראה לי שיש לו זמן עכשיו לשחק עם הלוויתן, עם התרלולים של העולם הזה, זה נראה שהוא ביקש מהלוויתן מחילה. שמע, המצב פה קטסטרופלי, צחק אתה עכשיו, אני יודע, צחק לבד, יש לי פה עסק עם כמה מיליארדים של מטורללים, אולי. על כל פנים, אז הבית היא פתוחה רק קדימה. מה פירוש רק קדימה? תסתכל רק במה שמותר לך להסתכל. אז זאת אומרת, אומר רבי נתן, גם אם אתה כבר משבר את התאוות, צריך שיהיה לך צמצום בשכל. מכל שכן, מי שמשוקע עדיין בתאוות, אדם משוקע בתאוות, בטח הוא צריך צמצום. אומר לכן, עיקר השכל הוא אמונה. לא חקירות בשכל, כי הוא צריך צמצום בשכל. אז העיקר זה האמונה. איך אומר כתוב, כל מצוותיך, אמונה, זה הכל. להתנהג על פי התורה, בפשטות. התורה אומרת לך נטילת ידיים, נטילת ידיים, מה העניין? מה נטילת ידיים? אז יש מי שרוצה מתחיל לעבוד עם השכל שלו. אין צמצומים. אומר, למה אמרו נטילת ידיים? כי פעם הרחובות היו חול, והבתים היו מחמר, והאישה הייתה נראית כמו זפת, אז אני צריך כל רגע לשטוף את הידיים. אז ראו שאנשים לא שוטפים את הידיים, ילבישו להם נטילת ידיים. הוא אומר, נתחיל לתת הסברים מלומדים. אז הוא בסדר, אז אני גם אלחוץ את הידיים עם סבון, הכל טוב. מה פתאום? אומר לך נטילת ידיים, נטילת ידיים. אתה תעשה את מה שאומרים לך בדיוק. ואם יזכה, יבין איזה שכל לעבודת השם יתברך. אם תזכה, פתאום יעיר לך. יש ספר שלם, אנחנו מדברים עכשיו מהלכות פיקדון, כן? זה ספר שלם שנקרא ליקוטי הלכות של רבי נתן, זה 8 כרכים, שמדבר על כל מצוות התורה ונותן טעמים וסודות לכל דבר. למה? היה יהודי שקראו לו רבי נתן, כמה שהיה לו מוח גאוני, וכמה שהיה לו שכל עצום, הוא ידע לעשות צמצומים, קיים את המצוות כפשוטו. פעם התבטא רב חיים מוולוז'ין, רב חיים מוולוז'ין התבטא, אמר את זה על הגאון מווילנה, כי הוא היה רבו, אז הוא הזכיר את הגאון מווילנה ואת האר"י הקדוש, אמר עם כל העמקות שלהם קיימו את המצוות כפשוטו. אדם לפעמים מרוב שכל הוא מתחיל לתת לעצמו הסברים, אז אני יכול ככה, אז מי אמר ככה, אני יכול גם ככה. להבדיל כמובן שלמה המלך, אנחנו מדברים על קודש קודשים, אבל גם אצל שלמה המלך, בסופו של דבר אמרתי איך קיימה ויחוקה ממני. תכף נראה, זה בדיוק קשור לפה, זה פרשת פרה אדומה. אנחנו מדברים מה קורח לא ידע שפרשה אדומה, פרה אדומה היא, אם ידע את הסוד של פרה אדומה לא יכול לקל משה רבנו. אז גם שלמה המלך לא ידע את הסוד. אמרתי קיימה ויחוקה ממני. מתי הוא אמר את זה? מתי שהוא כבר אמר, אני יכול לשאת נשים, ולא יסירו את לבבי, אני יכול להרבות לי ממון ולא יהיה שום דבר, אני יכול לקחת סוסים ממצרים ולא לרדת למצרים. אבל אין דבר כזה.
כששלמה המלך אומר אני יכול לשאת נשים, הן לא מעניינות אותי במושגים הגשמיים, זה לא זה כפשוטו. הרבי אומר שלא צריך להיות צדיק בשביל שזה לא יעניין אותנו. חכם, מספיק חכם, שלמה המלך החכם מכל אדם, אז ודאי שהוא הבין שהוא יכול. לא, אין דבר כזה, התורה מצווה, אתה תקיים את מה שהתורה מצווה לך, בתמימות, בפשיטות. אומר רבי נתן, אם יזכה יבין איזה שכל לעבודה, ואם לאו יצמצם שכלו ויסמוך על אמונה. אני לא מבין, השם יתברך ציווה עליי, ככה אני עושה מה שהשם ציווה עליי, כולם בחוכמה עשית, הכל מסודר, כל פועל השם למענהו, הכל השם יתברך עשה לכבוד השם, אז אתה תבדוק לעשות, השם יתברך מצווה עליי, ככה באופן הזה, לא יסור, ימין, שמאל, תעשה את מה שמצווים עליך, הבנת, גם לא הבנת, תנהג בפשיטות מתמימות. אומר רבי נתן, וזה עיקר הבחירה, זה עיקר הבחירה, כי הרבי אומר, תסתכל בשכל של כל דבר. אומר רבי נתן, אם הייתי רואה את השכל של כל דבר, מי פתי ישליך נעימות כזה? מי? אם עכשיו יראו לי את השכל של האכילה, האכילה תעניין אותי. יראו לי את השכל של הממון, ממון יעניין אותי. אם יראו לי את העומק, את הפנימיות של הדברים האלה. יראו לי את העומק של הבית היהודי. יעניין אותי משהו חיצוני? לא יעניין, אומר רבי נתן, מי פתי ישליך נעימות כזה, וימשך אחר האחירות והגשמיות. מה אתה נמשך אחרי גשמיות? אלא מה? זה הניסיון, כי לא מראה לך את הפנימיות של הדבר, וזה הבחירה של הבן אדם, לדעת שמאחורי המוצר הגשמי הזה שאני רואה, מונח מאחורי זה המון פנימיות. אני מאמין בזה, וזה הבחירה שלי. האם אני מצליח להתמודד, לא להימשך אחר החיצוניות, ולחפש את הפנימיות. אומר רבי נתן, לכן העולם נקרא בלשון ההלם. יש פסוק בקהלת פרק ג', כי גם את ההלם נתן בליבם, כי כתוב העולם נתן בליבם, מבלי אשר ימצא אדם את המעשה אשר עשה אלוקים מראש ועד סוף. הקדוש ברוך הוא ברא עולם, וזה חסר וו, מלשון רש"י אומר, העולם חסר. למה? כי אדם באמת לא יודע. השם יתברך הביא לנו ניסיון כזה, שאני רואה דברים חיצוניים ואני מתלהב מהם, אבל תדע שתסתכל בשכל של הדבר. לא הסתכלתי, לא ראיתי, כי אומר רבי נתן, לא כל אחד ברח לי לראות פנימה, אבל אז תסמוך על אמונה. כל מצוותיך אמונה. אז תלך עם אמונה, פשוטה ותמימה. אומר ככה, ישראל זוכי כפי הגיעתם. אז באמת עכשיו יהודי שהוא ירא שמיים, הוא כפי הגיע שלו. הוא מתייגע הרבה, זוכה יותר, מתייגע פחות, זוכה פחות, אבל הוא מתייגע, הוא סומך על אמונה. אומר, אבל יש רשעים, עושים מעשה זמרי, ומבקשים שכר כפנחס. הגמרא אומרת בסוטה, כ"ב, עמוד ב', שם ינאי, כן? קרא לאשתו, נתן לה הדרכות. הייתה לו אישה צדקת, הוא לא בדיוק היה צדיק, היה אפילו רשע גדול, אבל הוא שנא את הצבועים. אז הוא אמר לה, תיזהרי מאלה שעושים מעשה זמרי, ומבקשים שכר כפנחס. אומר רבי נתן, מה זה השכר? שכל, הם רוצים שכל. הוא רוצה לרוץ אחרי כל התאוות, ולעשות את כל הדברים בחיצוניות, ורוצה להבין את העומק של הדבר. תן לי ליהנות מהדבר, תן לי עכשיו לאכול איזה סטייק עסיסי ככה שיזה לי מהזקן, או השם ירחם משהו יותר גרוע, כן, עוד סטייק עוד מילא, מברכים, זה טוב. לא, הוא רוצה סטייק של דבר אחר, שיזור לו גם מהזקן, ואחרי זה הוא רוצה להבין את הסוד, למה התורה אוסרת את הדבר אחר. מה לא בסדר? זה כזה עסיסי, מה לא טוב פה? אז הוא רוצה את התאוות של העולם הזה, ואחר כך גם רוצה להבין אותם. אז אומר רבי נתן, זה עושה מעשה זמרי, ורוצה שכר כמו פנחס. על פי זה מסביר רבי נתן את מה שאומר שלמה המלך ועמך כולם צדיקים. כן, מה פירוש עמך כולם צדיקים? מה הנקודה? למה כולם, מה הצדיקות של עם ישראל? כי אצל הצדיקים, אומרת הגמרא בברכות י"ח עמוד א', אפילו במיתתם, קרויים חיים. זאת אומרת, מה המיוחד אצל הצדיק? שגם במיטה שלו הוא נקרא צדיק. אז הולך רבי נתן, מה? מה אמרתי? קרוי צדיק. טוב, הוא גם באמת צדיק, אבל הוא קרוי חי. זה צדיק. במיתתם קרויים חיים. גם הצדיקים, למה במיתתם קרויים חיים? אז הולך רבי נתן ומסביר את כל העניין הזה. הצדיקים בעולם הזה, כל היגיעה שלהם
זה בשביל התכלית. מה פירוש התכלית? להסתכל בשכל של כל דבר. כי באמת אומרת הגמרא במסכת עירובין, דף כ"ב עמוד א', אומרת הגמרא, היום לעשותן ולמחר לקבל שכרן. זאת אומרת, היגיעה שלהם בשביל התכלית, אתם מבינים? היגיעה שלי זה לא, שאל בן אדם רגיל, למה אתה יגיע? כן? שאל בן אדם רגיל, למה אתה יגיע? אז מה הוא יענה לך? למה אני יגיע? אני רוצה לצאת בסוף השנה לטיול ככה לאירופה, איזה טיול מיוחד במינו, כן? אז אני צריך להתייגע, לקחתי לעצמי כמה שעות נוספות. אז אני עובד עכשיו שעות נוספות, כי אני רוצה לצאת לאיזה טיול עם הקריבים שם, זה לא בזול, אז אני צריך לעבוד שעות נוספות. אז עובד כמו חמור בשביל להיות חמור. אבל הצדיקים יודעים מה התכלית בעולם הזה. אז כל היגיעה שלהם זה בשביל העתיד. היום לעשותן למחר לקבל שכרן. להבין את השכל שבכל דבר, מה זה לקבל מחר שכרן? באמת כמה שאדם מתייגע בעולם הזה, והוא נוהג בפשיטות תמימות, בסוף יסבירו לו את השכל. אם לא בעולם הזה, יסבירו לו לעתיד את השכל שבכל דבר. אומר רבי נתן, לכן נוכל להבין את מה שאומר המדרש בבראשית רבה, פרשת ט' סימן A, והנה טוב מאוד. באיזה יום נאמר טוב מאוד? ביום השישי. מה קרה? עד אז הוא קיבל, יום ראשון קיבל ציון טוב. יום שני אמרו לו, עושים לך מבחן חוזר. נכון? ביום שני הוא לא קיבל ציון. אמרו לו, נראה יום שלישי, נעשה לך מבחן חוזר, נבדוק. אז הוא קיבל פעמיים טוב. פעם על יום שני ופעם על יום שלישי. יום רביעי עוד פעם קיבל ציון טוב. יום חמישי קיבל ציון טוב. יום שישי קיבל ציון טוב מאוד. למה? מה הוא עשה יום שישי? מה קרה ביום שישי שמגיע לו ציון כזה טוב? כתוב, חז"ל אומרים, הנה טוב מאוד זה המוות. המיטה זה טוב מאוד. עד שלא יהיה מיטה בעולם זה רק ציון טוב. ברגע שבא מיטה לעולם זה טוב מאוד. מה קרה? מה העניין? מה העניין? כי הקדוש ברוך הוא צפה את חטא אדם הראשון. ברגע שאדם הראשון חטא, אז המיטה היא דבר הכי טוב בעולם. כי לכתחילה האדם הראשון צריך לחיות חיי נצח. אז המיטה זה בכלל לא, אין לה ציון בכלל, כי אין מושג כזה מיטה. זה כמו ציון במקצוע הקוסמטיקה בכיתה א'. יש קוסמטיקה בכיתה א'? אתה בטוח? לא למדת קוסמטיקה בכיתה א'? וואי, אתה בחוט. יוסף, למדת טבחות בכיתה א'? גם טבחות לא. תראה לך, טבחות פותחת שערים. אליהו ביקש להצטרף לחטיבת אלכסנדרוני בשביל טבחות. אז אין דבר כזה, אין מיטה. עד שהאדם הראשון לא חטא, לא היה מושג של מיטה. רק ביום שאכל ממנו, אז באמת נגזרה מיטה לעולם, והמיטה הזאת, אומר רבי נתן, זה הטוב מאוד. למה? כי רק על ידי המיטה נזדכך הגוף. הרי מה קורה במיטה? מה קורה במיטה? הרי כשאנחנו מדברים על חיצוניות פנימיות, אני דווקא קצת מטשטש את זה, אבל העיקר הניסיון של האדם בגשמיות, איפה זה הניסיון שלו? בתאווה ידועה, נכון? כן, בתאווה ידועה. פעם הרבי אמר שהיה איזה צדיק אחד שיצא מהתאווה לגמרי, אז נתנו לו פרס. מה נתנו לו פרס? הוא עלה לעולם האמת, אמיתי, הוא ראה איזה דוד גדול ככה של האפגנים האלה, אתה יודע, שהסבתות שלנו היו מבשלות ככה, סירים גדולים פה היה עושים אזכרות. עכשיו קוראים שעשינו, סידרנו כאלה סטנדרים שלא אי אפשר לעשות אזכרות פה, אז עושים פה בחוץ. אבל כשאני הייתי צעיר, היה פה צורה של חטא, אזכרות היו בבית הכנסת. והיו מכינים ככה פה במדבר סירים כאלה גדולים, אז הוא ראה צדיק הזה, ראה סיר גדול ובישלו בו חתיכות בשר. אז הוא שאל מה זה הבשר הזה, למה זה הסעודה? אמרו לו, הבשר הזה שאתה רואה, הבשר הזה זה איזו אישה אחת שלא הייתה בדיוק צדקת, והיא הייתה מחטיאה. אז הוא אמר, אפשר לראות אותה? אז עצרו שנייה אחת את הבישול וברו אותה מחדש. אז אחרי שברו אותה מחדש, אז הצדיק הזה מספר, אומר, וואי, באמת הייתה... אפשר להבין למה כל כך החטיא הרבה אנשים. אבל אז הרבי אומר, אז בוא תראה את המיאוס של העולם הזה. בסוף מה נהיה ממנה? נהיה ממנה בישול בתוך היורה.
אז זהו, אז זה העיקר, שאני צריך להסתכל על הפנימיות. תסתכל, יש פנימיות בדבר. החיבור של האיש והאישה זה החיבור הכי עצום שיכול להיות. זה משהו חיבור פנימי. בלי החיבור של איש ואישה אין שכינה שורה. זה משהו פנימי לחלוטין. אז עכשיו מה קורה? מה קורה במיטה? הנפש, שזה הפנימיות, מתנתקת מהגוף, נכון? הגוף נשאר למטה, באדמה. האדמה זה חיצוניות. הגוף זה חיצוניות, והאדמה זה חיצוניות. והנפש, שהיא פנימית, עולה לשמיים, שזה משהו פנימי. נהיה הפרדה לגמרי. אז זה טוב או לא טוב? מה אתה אומר? זה טוב או לא טוב? שמפרידים את הפנימיות מהחיצוניות זה טוב? למה מה טוב פה? אני צריך לחפש את הפנימיות בתוך החיצוניות. עכשיו אם זה נפרד, מה אני אמצא? אחרי אשתו נפטרה, הוא הלך לבית אלמין, חפש את הפנימיות שלה. בחיים לא חיפש את הפנימיות, רק קרב איתה והתקוטט איתה, לא חיפש פנימיות. אז אחרי 120 הוא הולך רוצה להתפייס איתה בבית אלמין, אבל כבר אין פנימיות, הפנימיות עלתה למעלה, אז מה כל כך טוב? אומר רבי נתן, זה טוב מאוד, כי זה רק לפי שעה. זה רק לפי שעה. כי בסופו של דבר, אחרי התחייה, יזכה הגוף עם הנשמה, שהתחדשה להשיג את השכל. כי מה קורה? הנשמה עולה למעלה, היא מתחדשת. הגוף מתבלה באפר, בקיצור מנקים אותו מכל החיצוניות. ואחר כך, אחרי התחייה, יחברו את הגוף עם הנשמה, אז עכשיו אתה תראה את הפנימיות טוב מאוד. עכשיו תוכל להשיג את הפנימיות. אז המיטה זה הדבר הכי טוב שיכול להיות. כי המיטה הזאת מביאה אותנו להשיג את הפנימיות. מה שעכשיו אנחנו לא יכולים להשיג כרגע. רבי נתן גם מדגיש, יש זוהר בפרשת לך לך, דף פ"ג עמוד א', אומר הזוהר שעדיין נשאר קיסטא דחיותא בגוף, כן, הנשמה עולה למעלה, אבל משאירים לו טיפה משהו, אי אפשר להשאיר את הגוף בלי פנימיות בכלל, משאירים לו איזה טיפה, הרוב עולה למעלה, מתחדש, אבל משאירים לו לגוף, כי אם לא השאירו לו טיפה, איך אומרים, צינורות הנשמה כאלה, נכון? אם עכשיו בן אדם איבד את ההכרה, אז מה אומרים לו ככה, משאירים לו, בינתיים מנשימים אותו, מזרימים לו, אם הוא יתעורר, לפעמים לא מתעורר, אז שולחים אותו לבית לוינשטיין, אבל יכול שיתעורר פעם, אז פה הגוף יתעורר פעם, הגוף, הנשמה תחזור לגוף, בגלל שאנחנו יודעים שהגוף יתעורר פעם, משאירים לו קיסטא דחיותא, כנראה לרשעים כאלה שלא יקומו לתחייה, אז להם לא משאירים כלום. אבל, אז זאת אומרת שמעשה מה קורה פה עם המת, בינתיים, עד שהנשמה תחזור, בינתיים, הגוף נמצא לבדו. ברגע שהגוף נמצא לבדו, אומר רבי נתן, אז נכנסת לגוף הזה, הטומאה הכי גדולה שיכולה להיות. נכון, המשנה במסכת כלים, שם פרק א' דנה בכל ענייני הטומאה, הטומאה הכי גדולה שיכולה להיות, איזה טומאה? למה? איך ההגדרה שלה? אבי אבות הטומאה, אין מושג כזה. הטומאה הכי גדולה שיכולה להיות זה אב הטומאה. זה הכי גבוה, אב הטומאה. חוץ מהמת. המת זה האבא של האבא של הטומאה. אבי אבות זה האבא של האבא. נכון? אנחנו אומרים, אבא של האבא. המת זה אבא של האבא של הטומאה. למה שם נחז כזה טומאה גדולה? כי כל הטומאה זה אחיזה שלה בחיצוניות. כל מה שהבעל דבר רוצה להטות אותנו, להדביק אותנו לחיצוניות, שנסתכל בחיצוניות של הדבר. אם זה עוטף אותנו, כל החלונות ראווה וכל הפרסומות, זה הכל חיצוניות, רוצים לתפוס אותנו בחיצוניות. המת זה שיא החיצוניות, כי גם כשאני רואה אישה כמו בהמה, עדיין יש לה פנימיות. גם איש כמו בהמה, עדיין יש לה פנימיות. יש פנימיות. אז אם אני אתבונן, אני אראה את הפנימיות, אבל מת כבר אין פנימיות, הפנימיות עלתה למעלה. אז פה הסטרא אחא נחזת הכי חזק, כי זה כבר זה הכל חיצוני, פה היא נכנסת הכי חזק, וכשבן אדם חס ושלום נדבק בחיצוניות, אז אומר רבי נתן, זה אבי אבות הטומאה. עכשיו אנחנו יודעים איך מתארים את המת. היום אין טהרה, אבל איך? כשהיה, אמא, במקווה אני מתאר את המת. לא, אני נגעתי במת, אני הולך למקווה וזה הכל בסדר. את המת אני לא יכול לתאר עד שלא יבוא הגאולה. הזער של הפרה אדומה. קיצור, כן, אנחנו מחפשים כבר
כל כמה שנים נולדת איזה פרה אדומה, בסוף קורה איזה תקלה, פתאום היא נפסלת, פתאום יוצא יותר משתי שערות, שתי שערות, כי משערה אחת זה בסדר. זה סוד פרה אדומה. הפרה אדומה שהולכים לקרוא בשבת הבאה, היא מתארת מטומאת מת. אדם שהיה טמא מת, כן, ורוצים לתאר אותו, הוא צריך עכשיו להקריב קורבן וכדומה, צריך להיכנס לעזרה, אי אפשר טמאי מתים לא יכולים להיכנס, אז מזים עליו מהפרה האדומה. מה העניין? מה המיוחד בפרה האדומה? יש משהו מיוחד בפרה האדומה. הגמרא במסכת זבחים, דף כ' עמוד ב', אומרת, הפרה האדומה, כל מעשיה בחוץ. כל הקורבנות שאני מקריב, זה בבית המקדש. יש כאלה אני יכול להקריב אותם בדרום, יש כאלה אני יכול להקריב אותם רק בצפון, קודשי קודשים, שחיטתן בצפון, היונים והתורים, בני, כן, תורים ובני יונה, זה ליד המזבח, כי אני צריך ישר לעזות וכו', מולק ומזה, כולם בשטח של בית המקדש, חוץ מפרה אדומה. פרה אדומה היא עושים על הר הזיתים, מחוץ לבית המקדש, צריך הכהן משקיף דרך כל השערים לכיוון בית המקדש, ושם עושים את כל המעשה של הפרה אדומה. זאת אומרת, פרה אדומה זה הקורבן היחיד שכל המעשים שלו בחוץ. כל מעשה בחוץ. עכשיו, למה אני עושה את כל המעשים שלה בחוץ? אומר רבי נתן, כי הפרה אדומה צריכה להתמודד נגד החיצוניות. הבחוץ. הרי מה זה חיצוניות? הבחוץ, מה שאני רואה בחוץ. אני רואה בחוץ שיער שחור, אני רואה שיער לבן, זה הכל בחוץ. אז הפרה האדומה, כל המעשים שלה בחוץ, זה בשביל לתאר את המקומות של בחוץ. לכן היא מתארת מטומאת המת. כי הרי מה זה טומאת המת? טומאת המת זה אני מפריד את הפנימיות מהחיצוניות, אז נעשה כולו חיצוניות, ואז באה הטומאה הכי גדולה שנקראת אבי אבות הטומאה, אז הפרה האדומה שאני עושה אותה בחוץ, זה פשוט היא הולכת להתמודד עם מה שהיא צריכה להתמודד. זה אני לוקח את הסיירת הכי מובחרת, הפרה האדומה זה הסיירת הכי מובחרת. עכשיו הצנחנים צריכים להיות מבסוטים, יש להם קומתה אדומה, נכון? סיירת מטכ"ל גם הולכים קומתה אדומה אם אני לא טועה. אני טועה? לא, נכון? משהו כזה סחורני. כן, הולכים קומתה אדומה, בדיוק הם בחוץ. הם הולכים להתמודד עם המשימות הכי קשות. הפרה האדומה היא צריכה להתמודד בחוץ, כי היא מתמודדת עם המשימה הכי קשה. היא מתמודדת עם החיצוניות, עם הטומאה הכי גדולה בעולם שנקראת אבי אבות הטומאה, כשהפנימיות נפרדת מן החיצוניות. אז אומר רבי נתן, וזה לכן הפלא במצוות פרה אדומה, זה הכי גדול שיכול להיות. איך אומר המדרש במדבר רבה, פרשה י"ט סימן א', חוקה חקקתי, גזירה גזרתי, אין לך רשות לערער. אתה אל תנסה להבין, יש פה סוד גדול איך אפשר להתמודד עם העניין הזה של החיצוניות. לכן שלמה המלך מה אומר? המדרש בתנחומא, פרשת חוקת סימן ח', אומר שם המדרש, שלמה המלך אומר, אמרתי אחכמה והיא רחוקה ממני. אפילו שלמה המלך, שהיה המלך הכי חכם בעולם, אמרתי אחכמה והיא רחוקה ממני. כי באמת, להבין את זה, זה שכל אחר לגמרי. זה כבר לא תלוי בשכלים של שלמה, אפילו שהוא המלך החכם מכל אדם, שהרמב"ם כותב, זה פסק, אצל הרמב"ם זה פסקים, שרק מלך המשיח יהיה יותר חכם משלמה המלך. אמרתי אחכמה והיא רחוקה ממני. את הסוד הזה של פרה אדומה ידע רק בן אדם אחד בעולם. אתה יודע מי זה? משה רבנו. הקדוש ברוך הוא אומר, לכולם זה חוקה, לך אני מגלה את הטעם. רק משה רבנו ידע את הסוד הזה. כי למה? כי משה רבנו היה מחובר לפנימיות בתכלית. כי למה העניין הזה נעלם? כי זה להסתכל בשכל של כל דבר, זה המשימה הכי קשה בעולם. אומר לך, תסתכל, אתה רואה רחוב מלא חיצוניות. מאחורי כל דבר מסתכל שכל. איך אמר לי השבוע איזה חסיד, אני לא יודע אם לקרוא, נדמה לי שהוא תולדות אברהם יצחק היום. זה משתלשל מתולדות אהרון, הרב דייטש, הגבאי של אמריקן שול. טוב, אני עכשיו בהקלטה, אז אני אומר אמריקן שול. אתם יודעים שזה לא בהקליטה, איך אני קורא לזה. בכל אופן אומר לי, אני מחכה ליום שאחרי, שנתבונן אחורה, ונראה השגחת השם על כל צד ושעל. אנחנו נמצאים עכשיו בכזאת הסתרה, בכזאת חיצוניות,
אבל אנחנו מבינים שזה מהלכים של הריבונו של עולם. זה הכל מהלכים שמימיים. כל המהלכים, הרדיפה של עולם התורה, הם אחרי כל הזוועות האלה היו צריכים לקבור את הראש שלהם באדמה, את התפשלות שהם עשו. להרגיש שמה שהם מגן על עם ישראל זה הרוח היהודית. מה איך יכולנו לקום כנגד כל השנים שלנו? והרוח היהודית לא שואבת מן התורה הקדושה. והם יוצאים היום במלחמת חורמה נגד עולם התורה. זה אבסורד הכי גדול שיכול להיות. וכולם נתפסים רק בחיצוניות, אז איך אפשר? אומר רבי נתן, זה נעלם, באמת נעלם. שלמה המלך אמרתי החכמה וירחוקה ממני. ואי אפשר לזכות לזה, אומר רבי נתן, רק על ידי התורה. לא נטעה. הדרך היחידה, איך אמר לי היום העורך דין שלי, בבוקר קבענו פגישה, אז אומר אני עכשיו עוד מתפלל. אז קודם כל שמחתי שהוא מתפלל, יהושע. וכשנפגשנו היום בבוקר, אז הוא אמר, אין לי צל של ספק שמה שמחזיק את עם ישראל זה רק התורה הקדושה. בלי התורה אנחנו לא עם בכלל. איך אנחנו מחזיקים מעמד קול מול כל הזה? אדם שלא חובש כיפה, אבל הוא מתפלל, ברוך השם. וגם מבין שהתורה אומר, אין לי צל של ספק. אין לי צל של ספק שרק התורה זו שעומדת ומגנה על עם ישראל. אז אומר רבי נתן, אתה לא יכול לזכות רק על ידי התורה. אבל אומר רבי נתן, כל פנים, על ידי מצוות פרה אדומה, אנחנו רואים שאפשר לתאר מטומאת מת. כן? כי יש לקוח לרדת למקומות החיצוניים, לגרש אחיזתם. נכון, אני לא מבין את הסוד של פרה אדומה, אני לא יודע באמת איך לקשר כל דבר לפנימיות, להסתכל בפנימיות של כל, אני לא מצליח, אבל יש דבר כזה. יש מציאות כזאת. על ידי פרה אדומה נעשה המציאות הזאת, לכן אפשר לתאר מטומאת מת, מאחיזה של הסטרא אחרא, כן, עד שמקשר את החיצוניות לפנימיות. זה התפקיד של הפרה אדומה, לקשר את החיצוניות לפנימיות. על פי זה הולך רבי נתן ומסביר את כל העניין של קורח. התחלנו, הרי כתוב בתרגום אונקלוס, ויקח קורח. מה הוא לקח? התפלג. הוא הפריד. את מי הפריד? הפריד הפנימיות מהחיצוניות, אומר רבי נתן. במקום להסתכל בשכל של כל דבר, להסתכל בפנימיות של כל דבר, אז הוא הפריד. למה? אומרת הגמרא בירושלמי סנהדרין, פרק י' הלכה א', כוח כופר בעיקר היה. ברגע שאדם כופר בעיקר, אז הוא לא יכול להסתכל בפנימיות, הכל אצלו חיצוניות. אם אני מאמין בהשם יתברך, ואני יודע שזה משהו אלוקי, משהו פנימי, שמחיה את הכל, אז אני רואה בן אדם הולך, אני יודע שיש משהו פנימי, מה מחיה אותו? רוח אלוקית שבתוכו. אני רואה את כל העולם, אני מבין שמשהו פנימי מחיה את הכל. זה לא משהו חיצוני. ברגע שאדם כופר בעיקר, אז הוא מבין שהעולם זה טבע. זה טבע. הנה טבע, יש כזה סוס יפה, ויש כזה סוס פחות יפה. ויש חמור משהו, ויש שטון גם משהו. אני אחוז בחיצוניות. אבל אם אני מבין שהכל זה בריאה של הריבונו של עולם, אז אני יודע שיש פנימיות בכל דבר. הבריאה שקורח כפר בעיקר, אז הוא כבר לא יכול לראות את הפנימיות. וכל זה מחמת תאוות ליבו ורדיפתו אחר הכבוד. תשימו לב מה רבי נתן אומר. תאוות ליבו ורדיפתו אחר הכבוד, זה בדיוק מתקשר למדרש. מה הוא אמר? מה עם הכבוד, מה עם הכהונה ומה עם המתנות? הכהונה זה הכבוד, והמתנות זה תאוות ליבו. אתה יודע מה זה להיות כהן? אתה יודע מה זה להיות כהן? אתה יודע כמה סטייקים אתה יכול לאכול ביום? לאישה אתה תשאיר את החזה, יוסף אתה גם הרי בשלן טוב. לאישה אתה משאיר את המספר 2, ומספר 3, ומספר 4, אתה לוקח מספר 1, מספר 5. עכשיו הסדו גם זה הולך קצת. חילוק, 10 אתה גם נותן לזה, הצוואר, נכון? אתה משאיר לה את הצוואר. בקיצור, אבל יש לך פרה שלמה להתקייף עליה. לקחת החלקים, וכבשים גם יש שם. צלעות כבש, בקיצור. זה כל המתנות הכהן בקיצור כל היום יכול לחגוג על הבהמות האלה, ואני צריך לעבוד קשה בשביל לאכול איזה סלט טונה. אז זה מה שאומר רבי נתן, תאוות ליבו, וגם כהן גדול זה, אתה יודע מה זה להסתובב עם החושן ועם היפות ועם הציץ ועם המצנפת, וואי, זה משהו.
אז תסתכל בן אדם עכשיו קונה לו איזה בגד שיפה לחתונה, איך הוא מסתובב כמו טווס. תחשוב מה זה בגדי כהן גדול, איך נראה איתם. עם כל החשיבות של הכהן הגדול. אומר רבי נתן, וכל זה מחמת תאוות ליבו ורדיפתו אחר הכבוד. זה בדיוק אותו מה שהרב הזכיר מקודם, רבי נתן. עושה מעשה זמרי ובקש שכר כפנחס. ועל כן הרס הגבול לצמצום. על פי זה מסביר רבי נתן, עכשיו נוכל להבין מה השיגעון הזה של טלית שכולה תכלת בבית מלא ספרים, נכון? הוא בא למשה רבנו, אומר, תגיד לי, טלית שכולה תכלת, צריך ציצי פתילי תכלת? אומר לו, כן. אומר, מה? פתיל תכלת אחד מספיק לכל הטלית, כולה תכלת צריך פתיל תכלת, בית מלא ספרים צריך מזוזה. כן, למה צריך מזוזה? מזוזה יש לך 2 פרשיות, פתר את כל הבית, בית מלא ספרים, לא פותר ממזוזה. כך אומר המדרש במדבר רבה י"ח סימן ד'. אומר רבי נתן, מאיפה בא לו השיגונות האלה? אומר, מחמת שהרס את הגבול את הצמצום והניח דעתו לחקור בתרמי מצוות התורה. אתה כבר מתחיל לחקור, למה ככה? קודם כל צא מהתאוות, עד שאתה לא צא מתאוות לבך, אתה רוצה לחקור במטעמי המצוות, אז אתה בקיצור עושה מעשה זמרי, מבקש שכר כפנחס. גם זמרי היה אדם חשוב מאוד, זה שלומיאל בן צור ישדאי, נשיא שבט שמעוני, הוא גם כן אדם גדול. בטח, אני רוצה להיות מונח בכל התאוות של העולם הזה, רוצה את כל הכבוד, ומתחיל לחקור, רוצה להבין למה ככה, למה פתיל תכלת, מה הרעיון של פתיל תכלת? מתחיל לחשוב, מה, שיברת את התאוות, כשרבי נתן, כשרבנו נתן את הטלית שלו, למי הוא נתן? אתה זוכרים? לרבי נפתלי, מה הוא אמר לו? אמר לו, תדע לך, הטלית הזאת תהיה חשובה בעיניך, כי כמספר השערות שיש בטלית, זה הדמעות ששפכתי, לדעת מה זה סוד הטלית. לא יודע כמה שערות יש בטלית, מיליונים של שערות, כמה דמעות הרבי שפך בשביל להבין את הדבר הזה, כמה הרבי שיבר את התאוות של העולם, קורח רוצה להבין את זה ככה, הוא רוצה להבין ככה, אז באים לו קושות של שטות. ובדיוק במה הוא פגם? בצמצום. הרי מה זה הצמצום? תמתין, אתה ראוי בכלל לחקור, אתה מולך בתאוות העולם הזה, אתה ראוי לחקור. אומר רבי נתן, גם כשמי שיצא מהתאוות עדיין הוא צריך המתנה, גם צריך צמצומים. אז הוא פגם בצמצום, הוא אומר, רבי נתן הוא פגם במה שצריך לתקן בעצמו, כי הרי לוי זה דין, ודין זה צמצום, זה הייתה העבודה שלו. על פי זה מסביר רבי נתן, וגם על זה קורח כעס, למה משה רבנו גילח את הלוויים? למה משה רבנו גילח את הלוויים? מה, זה נעים? דרך אגב, גם משה גילח את עצמו. אתה יודע, כשקורח בא הביתה אחרי התגלחת, אשתו לא זיהתה אותו. אם עכשיו אתה מוריד את הזקן, את הכל, מוריד את הגב, נכנס הביתה, אשתך מזהה אותך? לא מזהה אותך. בטח, ישר מתקשרת לבעלה, בא לפה מישהו, משהו אבם כזה, תבוא תציל אותי. אתה אומר לו, לא, זה אני. מה זה, איזה אתה עושה בדיקת DNA. רוצה בדיקת DNA בשביל לדעת שזה אתה בעלה. כבר מסכן, חזר הביתה, כולו מקורח, אשתו נבהלה, אני יודע מישהו פרץ עליי לתוך האוהל. והתחילה לצעוק הצילה, אומר לה, תירגעי, זה אני קורח. מה זה קורח? מה? תן לי סימנים, התחיל לתת לזה עד שנתן לה סימנים, היא כבר השתגעה לגמרי. אמר לו, מה זה? אמר לו, משה רבנו החליט לגלח אותנו. אמר לו, מה ככה עשה ממכם צחוק? אמר לו, לא, גם את עצמו הוא גילח. אמר לו, לא, את לא מקרא את אלה שעושים צחוק מעצמם בשביל לעשות צחוק מאחרים. גילח את עצמו בשביל להסתלבט על כל הלוויים. אז באמת למה משה רבנו גילח אותם? אז אומר רבי נתן, מחמת חטא העגל, היה אחיזה לסטרא אחרא. מחמת חטא העגל. ועיקר האחיזה בשערות. כן? כי השערות זה משהו הכי חיצוני. יש משהו יותר חיצוני מהשערות בגוף. הכי חיצוני. אפילו הציפורניים זה לא חיצוני כמו השערות. למה? כי הציפורניים, קודם חטא הדם הראשון זה חלק מהלבוש שלנו. אז הדבר הכי חיצוני בגוף האדם זה השערות. אז אחרי חטא הדם הראשון, עיקר האחיזה של החיצוניים זה בשערות. ועכשיו, איפה הפגם הכי גדול? זה בסתרא דלוי, כי הם יונקים עכשיו מהדין, מהצמצום, שזה הצד של הלוי, כך אומר הזוהר בתזריע, ממח' עמוד ב'. אז אומר להם משה רבנו, תבינו עכשיו אחרי חטא העגל,
השערות, זה הכי חיצוניות, צריכים להוריד את השערות. ועל ידי התגלחת אנחנו נבטל את האחיזה של הסטרא אחרא, יישאר צמצום קדוש, כי עכשיו זה צמצום עם דינים, אחר כך יהיה צמצום קדוש, ואז נוכל להשיג את השכל, נכון? כשיש צמצום, נכון? איך הרבי אומר, יש חתנות, תוכל להשיג את החטא, תקבל את החן, אז נוכל לקבל את השכל שזה בחינת כהן. לכן הלווים צריכים לשמש את הכהנים, אומר רבי נתן, צריכים לשמש את הכהנים, כי הצמצום זה כלי לקבל את השכל של כל הכהנים, ועל כל זה יצא קצב של קורח. האדם לא מבין, הישמח מוישה אמר ככה, הוא אמר ככה, הרי הוא ידע על עצמו שמה הוא היה בגלגול הראשון, בגלגול השני מה הוא היה? מה? ירמיהו הנביא, מצוין. למה הוא נעשה נביא החורבן? למה לא נביא של נחמה? כי במחלוקת קרח מה הוא היה? ניטרלי. אז שאלו אותו, מה, איך היית ניטרלי? הישמח מוישה. אמר, אתם לא יודעים איזה ניסיון זה, אתם לא יודעים כמה קושיות על משה רבנו. אז זה הסיפור הידוע. רבי ינקלה מפשברסק מספר שהיה לזה המשך. דרך אגב, קראתי את זה רק השבוע, הוא אומר שהיה לזה המשך. אמר, אל תחשבו שעכשיו אני מבין את משה רבנו. אל תחשבו, אז לא הבנתי, אז העדפתי להיות בסטנד ביי. לא נכנס למחלוקת, בכל זאת פחדתי ממשה. אז הייתי ניטרלי. אומר, אל תחשבו שעכשיו אני כן מבין את משה. אבל עכשיו אני מבין שעל צדיק הדור אסור לקשות קושיות. זה מה שאני מבין. לא שאני מבין אותו, אני מבין שאני לא מבין ואסור לי להתערב. זה לפחות את זה אני מבין. בטח, תחשוב לי שנייה, לוקח את הכהנים, גלח אותם, אומר להם, אתם תהיו כפופים לכהנים, מה זה, ואת מי הוא ממלא כהן את אח שלו? מה, אפשר להבין את כוח, אפשר להשתגע. אם היה פה עכשיו משה רבנו, היינו קוראים לו גדול הדיקטטורים. באמריקה אוחזים מאוד ממשה רבנו, כי הם אלה סתומים שם, הם לא מסתכלים בעומק. אבל הישראלים שמסתכלים בעומק, הם רוצים מדינה דמוקרטית, לא רוצים משה רבנו. האמריקאים פסיכים כאלה, משה, אצלם זה דמות המרכזית. עכשיו במדינת לואיזיאנה, יש מדינה בארצות הברית, או הקונגרס שם, לכל מדינה יש לו קונגרס בפני עצמו, הוציאו חוק, שמהגנון צריך להיות בכל חדר, בכל בית ספר, בכל הכיתות, במכללות, הכל, לוחות הברית, ובגודל גדול שילדים יראו. כמובן שגם שם קצת תנועות שמאל קמו, ומה זה כפייה דתית, אז אמרו, זה לא כפייה דתית. מה זה כפייה דתית? מה, אתם רוצים שנהיה יהודים? לא, תישארו גויים חמורים, לא אמרנו שנהיה יהודים. רק התכוונו להגיד שעשרת הדיברות, זה לכל העולם כולו, זה מתנה שכל העולם קיבל. זה שיהודים חכמים חטפו לפני כולנו, זה לא אומר שאנחנו צריכים להישאר פסיכים גמורים. טוב, בקיצור, זה עכשיו נידון בבית המשפט, נראה את ההחלטה. עדיין זה נידון בבית המשפט. על כל פנים, זה לא פשוט, זה לא פשוט. קצפו של כוח יוצא, הוא מתפוצץ. אתה עושה אותי שרת של אח שלך, וכוח היה אדם גדול, אתה עושה אותי שרת, אתה מגלח אותי, גם הניף אותי, גם הוא הניפו, אתם יודעים, אהרון, באותו יום הניף 23,000 כהנים, אתם יודעים איזה כוח זה? להניף ככה, לארבע רוחות השמיים, למעלה, למטה, וגמר את זה ביום אחד. אתם יודעים באיזה קצב זה היה? עשיתי חשבון, 4 שניות לבן אדם בערך. ב4 שניות הוא גמר, צ'ח, ככה 23, ולא התעייף. יש סחרחורת, בסדר. טוב, תראה לך, דניאל, תראה לך, לוויים בגודל שלך. מה אתה חושב? זה היו לוויים גדולים. היה צריך גם להניף את משה רבנו. משה רבנו זה גובה 5 מטר. זה לא פשוט. אז יוצא כן, אבל הוא לא מבין שהכל יש פה עניין. יש פה להכין כלים. אתם הלוויים יש לכם מעלה עצומה. אתם הכלים להכיל את השכל. רק צא מהתאוות. לכן באמת, רש"י מציין בפרשה שלנו, כתוב ויחר למשה. נכון מה רש"י אומר? נצטער עד למאוד מאוד. זה לא כתוב בשום מקום. כאן גם אצל דוד המלך, אבל שם דורשים את זה, נשאו פניו כחררה. כן, כי אם זה כעס, היה צריך להיות ויחר אף. לא כתוב ויחר, וכך כתוב ויחר. נצטער למאוד, משה רבנו הבין איזה תיקון, אומר לו כוח, הלו, תפקח את העיניים, אתה לא מבין איזה תיקון נפלא, אתה יכול לעשות עם אחי, אתה בטענות, אתה הניפו אותך, גילחו אותך, אתה לא מבין שאתה צריך להיות צמצום הקדוש,
אי אפשר לקבל את השכל של אהרון בלעדיך. אתה מבין איזה חוליה מרכזית אתה? אז משה רבנו נצטער על מאוד שהרס את הצמצום הזה. אומר רבי נתן, עכשיו נוכל להבין למה הוא נבלע באדמה. מה העניין של האדמה? מה? משה רבנו רוצה לגמור איתו עניין, אני יודע מה, יצאו לו תולעים, נכון? הוא דיבר, שיצאו לו תולעים, כמו למרגלים. לא מספיק, כי הוא חולק על הצדיק, זה עוד יותר חמור, אז שיצא לו נחשים. למה נבלע באדמה? אומר רבי נתן, כי האדמה זה תכלית החיצוניות. אתה כל הזמן, אתה רצת לחיצוניות של הדברים, מגלחים אותי, עושים לי, לא התבוננת שום דבר פנימה, תשקע בחיצוניות. תיקבר עמוק עמוק באדמה, שם זה המקום שלך. כי אתה לא הבנת כמה צריך להסתכל פנימה. אומר רבי נתן, נסתכל, האדם הוא הבריאה היחידה שהולכת על שניים. אל תגידו לי הקוף, כי הקוף הוא לא הולך על שתיים, קצת על שתיים ויותר על ארבע, נכון? ראית פעם סרטים על קופים? ראית? אתה לא, אתה בחור ישיבה, אל תגיד לי שראית. הוא היה פעם בחור מקולקל. אז הוא ראה סרטים על קופים. אז הקופים הולכים על שניים? קצת, אבל רוב הזמן על ארבע, נכון? רוב הזמן. אם אתה רוצה לך לגן חיות, תראה, לא רוב. או על ארבע או על העצים. הם לא הולכים זקוף. גם כשהם הולכים זה לא בדיוק זקוף. וחוץ מזה אפשר גם לדון אותם לכף זכות, כי הם היו בני אדם. נכון? הם פעם היו בני אדם. הם היו, כן, אחרי דור הפלגה עשו אותם קופים. טוב, אז למה הבן אדם הוא היחידי שהוא הולך על שניים? אז אומר רבי נתן, זה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. זאת אומרת, הרגליים שלנו נטועות באדמה והראש שלנו כלפי מעלה, כלפי השמיים. למה? לחבר את החיצוניות לפנימיות. אני נכון, הרגליים שלי בחיצוניות, אבל אני מחבר את זה לפנימיות, אני מבין, יש משהו פנימי. העולם הזה זה לא מה שאני רואה בעיניים, יש משהו יותר עמוק. אז זה התפקיד של הבן אדם. אז אומר רבי נתן, כוח פגם בזה. לכן הוא כבר בחייו קרוי מת. איך הגמרא אומר שם בברכות י"ח עמוד ב' רשעים? בחייהם קרויים מתים. לכן הוא נבלע באדמה בחיצוניות. עכשיו נוכל להבין את כל העניין של פרה אדומה. שאנחנו מבינים את הקשר לקורח. אז זה אומר הפסיקתא זוטרתי. למה נסמכה פרשת פרה למחלוקת קורח? אמר קורח, לא די שהוציאו אותי מכלל כהנים ומתנות. איפה הכבוד שמגיע לי? איפה המתנות? איפה הסטייקים? אלא שגילחו ראשי, גם גילח לי את הראש, גם אותה עשיתי שחל, אשתי לא זיהתה אותי. מיד נתקנה למשה להרי ריב, ולא ידע חוק פרה אדומה תהיה כפרה גדולה לישראל. כי בדיוק הפרה אדומה זה התיקון שלו. דפרה מתארת, אומר רבי נתן, מטומאת מת, מחברת חיצוניות עם פנימיות, בדיוק ההפך של הכוח. לכן היא צריכה גם להיות אדומה, כי אדום זה צמצום. ועל ידה, דווקא על ידי הפרה היא הכוח לכהן, שכל להמתיק את הצמצומים. הכהן עושה את העבודה של הפרה, אבל בלי הפרה הוא לא יכול לתאר ממת. יגיד פסוקים, סגולות, זה לא עוזר. הוא צריך את הפרה אדומה, הוא צריך את הצמצום. הכהן בעל השכל צריך את הצמצום שאיתו, כן, הוא יוכל לתאר את המת. לכן אנחנו שורפים את הפרה. כי מה העניין של השריפת הפרה? זה אפר, נכון? זה נעשה אפר, זה חיצוניות. ואיפה אנחנו זורקים אותם? לתוך המים, אל מים חיים, זה חסד, זה הפנימיות. לחבר את החיצוניות הפנימיות. והשריפה זה עניין של צמצום. ומה אנחנו שמים בתוך המים האלה עם האפר וכל זה, מה שמים בפנים, מה טובלים שרוצים לעזות. אם עושים עם הידיים כך, עושים שפריץ. לא, עץ ארז ואזוב, למה? המדרש בתנחומה, פרשת חוקת סימן ו' אומר, סימן למישהו גבוה כמו ארץ, שישפיל את עצמו כמו אזוב. מה העניין? אז זה שנטמע בטומאת מת, מה זה קשור לגאווה? נכון? אלא אני יודע, מצורע, דיבר לשון הרע. למה הוא דיבר לשון הרע? כי הוא מחזיק את עצמו, אז על כולם הוא יכול לדבר, כי הוא המאן דאמר. אז אני מבין, מצורע. אבל מה זה קשור לטומאת מת? למה אני צריך מה קשור פה לגאווה? אז אומר רבי נתן, הרי מה זה טומאת מת? שאני מפריד את החיצוניות מהפנימיות. זה כל המעשה של הבעל גייבס,
שלא רוצה להפריד, הוא מפריד את הפנימיות מהחיצוניות, הוא כולו אחוז בחיצוניות ורוצה להבין את הכל. רוצה להבין את הכל, אז הוא נהיה כמו קורח, רוצה להבין את הכל, קודם כל תקדש את עצמך, תאר את עצמך, אחר כך ננסה להבין. עדיין לא הצלחת, תנהג בתמימות פשיטות, קיים את ההלכות. אז זה מה שאומרים לו, אל תהיה כזה חכם בעיני עצמך, אל תהיה זמרי ורוצה שכר כפנחס. פה עלה לי עוד נקודת חידוש ובזה נסיים. זה העניין של חוכמת נשים בנתה ביתה. למה אשתו של און בן פלד, אומרת הגמרא בסנהדרין, דף ק"י עמוד א', למה היא נקראת חכמה? מה עשתה פה? חכמה אני מבין, טוב, חכמה. לא יודע בדיוק, השקטה את הבעל, נתנה לו לשתות, הרדימה אותו, בסדר, זה גם חוכמה. אבל מה זה בנתה ביתה? מה זה קשור למחלוקת? חוכמת נשים הצילה מהמחלוקת, מה זה העניין של לבנות בית? אבל בואו נסתכל, מה התפקיד של הבית? מה התפקיד של הבית? מה התפקיד? למה אני צריך בית? מה, אני לא יכול לגור ברחוב? יש לי עכשיו מכונת כביסה, אני אפעיל אותה, אני חבר אותה פה לעמוד חשמל ולצינור של המכבי אש, זה גם חיסכון טוב, למה אני צריך להכניס פנימה? כל העבודה של הבית זה להכניס את הדברים החיצוניים פנימה, נכון? לקשר את זה לפנימיות, להכניס פנימה. לכן, הבית, התורה מה מתחילה? עם בית, נכון? אות בית זה אות בית, אות בראשית זה כלל התורה. כי באמת רק דרך התורה אני יכול מה? רק דרך התורה אני יכול לחבר את החיצוניות עם הפנימיות. אז זהו, לכן חז"ל דורשים את זה. חכמת נשים בנתה ביתה על המחלוקת של קורח, כי מה עשה קורח? קורח אשתו היא חיצוניות, היא הסיטה אותו, כן? רק לעניין של החיצוניות, מה תסתכל, תרחסה אותך, אל תסתכלי משהו פנימה. זה מה שאמרה לו אשתו של און בן פלט, אמרה, תגיד לי, אתה לא ראית איזה מעלה במשה רבנו? דרך אגב, פעם הרב הסביר באחד השיעורים שלו, שמה ההבדל? אז שיטפלו רק באשתו של קורח, למה מטפלים בקורח? מסכן, יש לו אישה, כל אחד אשתו שולטת עליו, אני יוצא בישיבה, שעה אחת והם כולם בורחים, למה בורחים? כי אשתי, קרא לי אשתי, הזיקה אותי, מה אפשר לעשות? היה פעם אחד אמר, מה זה אשתי? קיבל אישה, השם ירחם, אז לא צריך להגיד אשתי. אז אם אשתו של קורח אשמה בכל העניין, מה רוצים מקורח עצמו? על פעם הרב הסביר את ההבדל בין קורח לבין און בן פלט. קורח מההתחלה היה לו תלונות. כל פעם בא, משה עושה ככה, משה עושה ככה. משה עושה ככה, משה עושה ככה. כשהוא בא כולו קרחת, כבר יצא לה כל העצבים החוצה. אצל אשתו של און בן פלט, זה חידוש של הרב. אצל אשתו של און בן פלט זה היה אחרת. און בן פלט היה מספר, משה רבנו אדם גדול, משה רבנו ככה, משה רבנו ככה, משה ככה. שהסתובבה לו הקופסה, שאתה אומר לו, הלו, עד אתמול משה רבנו היה אדם גדול, עכשיו נהיה אדם קטן. עזוב, לא מבינים, יש פה משהו פנימי, אנחנו לא מבינים. חוכמת נשים בנתה ביתה. הכניסה את החיצוניות פנימה, היא חיברה את זה לפנימיות. אבל אצל אשתו של קורח, זה בכלל משהו אחר לגמרי. אז לכן אשת און הצילה אותו. הצליחה החיבור של החיצוניות לפנימיות, זה העניין של בניין הבית, זה העניין של השלום בית. השם יעזרנו, בעזרת השם, על ידי עסק התורה. היום רודפים את עולם התורה, זה בדיוק העניין הזה. כי הם מבינים שאנחנו התריס האחרון בפני החיצוניות. והם רוצים להשפיע רק חיצוניות בעולם, סיטרא דמוטה, ועל זה אנחנו צריכים להגביר עוד יותר חלים לתורה הקדושה, לחבר את החיצוניות לפנימיות, נזכה לגאולה שלמה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני